דבר שאני לא אוכל לשנות. אהלן חברים, כאן חנה מכל הכלים להרקיע לשחקים. מה שלומכם? אני כרגע חזרת מטיול מדהים בצפון ליד קיבוץ דליה. שם ראיתי מרבדי ענק של פרגים אדומים, יפהפיים, מאוד מאוד מומלץ בחום, ומהר לפני שיגמר, כי אוטוטו הכל יתייבש. חבר'ה, תלכו לראות, זה פשוט מדהים. אני רוצה לדבר איתכם היום על נושא מאוד מאוד חשוב. אני עוסקת בשיווק הרשתי האינטרנטי. האינטרנטי, זה ההבדל. חבר'ה, המדיה האינטרנטית עשתה שינוי אדיר לכולנו. החשיפה שלנו היא ענקית. אנחנו מגיעים להרבה יותר אנשים מאשר יכולנו להגיע אי פעם. הדבר נכון לגבי כל עסק, לא רק שיווק רשתי. חבר'ה, אנחנו אמורים למתג את העסק שלנו, ולמתג את העסק שלנו זה לא לפרסם את המוצרים או השירותים שלנו, זה למתג את עצמנו. כי אני חנה שווה העסק שלי, ואני מעבירה במדיה האינטרנטית כמה שיותר כלים וכמה שיותר ערך לאנשים עבור העסק שלהם. ואם הם לוקחים מתוך הכלים שלי עבור העסק שלהם, שתורם להם להצליח ולהגיע רחוק יותר, אני את שלי עשיתי. חברים, אם מעניין אתכם איך אפשר להגדיל את העסק שלכם ולהצליח ולהרקיע באמת לשחקים, השאירו את הפרטים שלכם כאן בכתובת שמופיעה או ביוטיוב, לחצו על הכפתור הצהוב ותמשיכו לקבל ממני כלים וטיפים נוספים כדי באמת להרקיע לשחקים ולהצליח בגדול בכל עסק שאתם עוסקים בו. ועד לפעם הבאה, להתראות לכם. זה לא להאמין, השדה פרגים הזה שנפרס פה. שדה מדהים. מדהים, מדהים בגודלו, ביופיו, בצבעוניות שלו, מקסים.